רביעי סביר, מינוס, חברים וחברות שלי. נמאס לי לשמוע בחדשות על מחקרים מסרטנים והטרדות מיניות. החדשות בארץ מתחלקות לשתיים, חצי ראשון מחקרים שמעניקים לי סרטן, חצי שני מטריד מיני תורן. אני לא עומד בזה יותר. עכשיו פורסם מחקר על ילדים בחיפה שנולדים עם ראש קטן. קטן! חמור מאוד! יש לי ילדה קטנה. אני נוהג לחשוף אותה לילדים שונים ממנה. עד היום הכל סבבה. אתיופי כהאור, סיני מלוכסן עיניים, ילד תאילנדי שנתן ביס לפינצ'ר של השכנים. את הכל הצלחתי להסביר, אבל ראש קטן? איך אני מסביר לה ראש קטן? זה גדול עליי. היא גם תשאל שאלות, זה ילדה, היא שואלת. אבא, למה הראש שלו פיצי? אבא, למה האף שלו כזה גדול? אבא, למה העיניים שלו בולטות? למה? מה אני קיפדו מה? מה זה למה? כי הוא חיפאי. זה למה. מה אתם מופתעים שמזוהם שם? זה המקום הכי מזוהם ביקום. אין אחד שלא עובר עם הרכב ליד הבתי זיקוק, ומהסכוניה הוא נותן גז באוטו, כי אם לא הגז מבחוץ יערוג אותו. אז לא הגיע הזמן לעבור לגז טבעי? מצאנו מלא גז טבעי. מה, זה בגלל הטראומות של העבר? נכון, העם שלנו, המפגש האחרון שלו עם גז היה לא מוצלח, אבל בחיית דינה, קרוש קטן. עכשיו, אני לא מאמין למחקר, בינינו. בחיפה אנשים עם ראש קטן. האנשים הכי גאונים יצאו מחיפה. יש שם פאקינג רחוב של שווארמות. מה זה לא גאוני? אייל ברקוביץ' יצא מחיפה. האנשים בטכניון יש להם שש מוחות בקדחת. קוונטים, שמנטים. מזה מקבלים פרס נובל? מזיהום? אחותכם ראש קטן. ואיך אפשר בלי? המטרידן התורן של השבוע, הפעם זה משה איבגי, שלכאורה הטריד, אני לא יודע את מי. באמת, כל הכבוד למשטרה. תפסתם את הבורר. כבוד. עכשיו רק נשאר לכם לתפוס את איגן הנאצי והאחים קובלובה, והרחובות נקיים מפשע. איזה אומץ לחקור את הבורר. פי, אתה השוטר, דמך מותר, ככתוב, פרשת שמע, ספר ויקרא, וידע שור את אתונו וחמור את דישו. מי? פחד אלוהים. על זה עצרתם את הבורר, על הטרדה מיני? וזה שהוא רצח את הילד של שימי אנג'ל? זה כלום. בקיצור, אני לא יודע, כן נטריד, לא מחקר, אני יודע דבר אחד, החדשות מעתיקות את עצמן לדעת, זה לא מהיום, זה תמיד היה ככה, קלינטון בגד, נפרסם שגם ביבי בגד, סופה בארצות הברית, יונית לוי תגיד, הסופה כבר כאן, גם פה תהיה סופה, נגיף זיקה בברזיל, מי? בחיפה יש ילדים עם ראש קטן, אז חבר'ה, ההעתקה הזאת לא עובדת עליי יותר, לא עובד.